ברשות כל הקהל הקדוש, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, ייתן לכולנו ברכה ושמחה, הצלחה, סייעתא דשמיא הגדולה, כל אחד בכל אשר יפנה ישכיל ויצליח, וינועם השם אלוקינו עלינו, מעשה ידינו כונן עלינו, מעשה ידינו כונן עלינו. בעל הבית היקר, אהוב עלינו אהבה גדולה, בעל אמונת חכמים גדול, נשמה טהורה, רבי אריאל שלום ונילי, הקדוש ברוך הוא ייתן לו על בית זה ויושביהו, תחול ברכת אליהו, שפע ושמחה וברכה, ישועה, סייעתא דשמיא, נחת ואור גדול, יעלה הלוך וגדל מאוד, הלוך וגדל מאוד, הקדוש ברוך הוא יציל אותו מכל רע, ייתן לו אור גדול, שמחה בכל הטוב. ובעזרת השם, הדברי תורה יהיו לעילוי נשמת אדם שהיה צדיק, חסיד, ענב, ירא שמיים, זכה ברוך השם לדור ישרים יבורך, בנים ובנות, נכדים ונכדות, רבי דניאל בן רינה, תהיה נשמתו צורה וצורה חיים, תנוח נפשו בגן עדן העליון, הקדוש ברוך הוא יקיים במשפחה בלה מוות לנצח, ומחה השם דימה מעל כל פנים, וחרפת עמו יסיר, ונזכה כולנו לביאת משיח צדקנו, ולגאולה שלמה בקרוב. אולי נדבר קצת דברים שפעם דרשנו אותם, אבל קצת נרחיב את זה ביחד, שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישב ברכה בכל מעשה ידינו. כתוב בספרים הקדושים, הגמרא מסכת שבת, אמר רבי חנינא, רבי חנינא, אחד התנאים הגדולים אומר, אסור לישון יחידי בלילה. אדם לא ישן לבד בבית, לא ישן יחידי בלילה. וכל הישן בבית יחידי, או חסתו לילית. לילית זה שם של מזיק, ידוע מה שאומר הבן איש חי, העולם מחולק בן איש חי, לילית זה בשם כל בוכים, רבי אברהם גלנטי, וקדושי עליון גדולים מאוד, שיש בעולם שתי כוחות של טומאה קשים ביותר. אחד זה, לא טוב להגיד את השמות, אחד זה לילית, לומר זה פעם אחת, ואחד זה מחלת. והעולם מחולק לשתי כוחות של הטומאה האלה. לילית זה כוח של סיטרא אחרא של טומאה, שכל אדם, הזמן אדם עצוב ומיילל, ויש לו צער, ויש לו עצבות, ויש לו דיכאון, ויש לו רע, וכל הזמן לא טוב אצלו. זה סוג אחד של סטן. ויש לזה אלפים של חיילים לסטן, לכוח הזה. ומחלט, שלא טוב לומר את השם הזה, זה כל הזמן אדם שמח בעבירות, ויש לו יצר הרע של שמחה, וכל הזמן הוא נמצא בשמחה של דברים לא טובים. והשתי כוחות של הטומאה האלה, הם מסוכסכים ביניהם סכסוך גדול ביותר. הם לא מסתדרים. כי זה עצבות, זה שמחה. זה ייאוש, זה להיות בדמיונות של גדולה גדולה. זה שתי הכוחות של הטומאה האלה. ואם הם מתחברים, אין לאדם סיכוי. וכמה פעמים בהיסטוריה שהם התחברו, נחרב בית המקדש. רואים פתאום אדם, החיים שלו טובים, נחרבו לו החיים. למה? שתי הכוחות האלה פעם בזמן עושים שותפות, ואם הם באים על האדם שהם בשותפות, כלום לא יעזור לאדם לצאת מהכוח הזה. אומר הבן איש חי, בית ראשון נחרב, כשתי הכוחות האלה התאחדו. בית שני נחרב, כשתי הכוחות האלה התאחדו. אתה רואה אדם חסרי שלום בשיא הגדולה, פתאום הכל נסגר לו, הכל נחרב לו, שתי הכוחות האלה עשו שלום ביניהם, והתאחדו, נגמר. והסגולה, על פי הקבלה, לנתק את השתי כוחות האלה, אם תוציא הקר מזולל, כפי, כפי זה שם של מלאך כפי, תהיה השם של המלאך כפי, הוא עושה את המחלוקת, הוא שובר בין שתי הכוחות האלה. ושתי הכוחות האלה הם קשים ביותר, וזה סכנה. כל דבר בחיים שאתה רואה, משהו גדול, מדינה מוצלחת פתאום מתפרקת, עסק של אדם עצום פתאום מתפרק, שתי הכוחות האלה עשו שלום. ואין אצלם שלום, הם מסוכסכים מקצה לקצה. אומר הבן איש חי, אם הם התחברו, אין לאדם סיכוי לעמוד ליד הדבר הזה. צריך ישועה מהשם. ולכן, אם תוציא יקר מזולל כפי תהיה, כפי, השם כפי, הוא מלאך שמגין להפריד בין שתי הכוחות האלה שלא יהיו בחיבור ולא יהיו ביחד, אלא תמיד המחלט לבד, הלילית לבד, שלא יהיה ביניהם חיבור. החיבור ביניהם הוא סכנה לעולם.
החיבור ביניהם הוא סכנה, בית המקדש הראשון, בית המקדש השני, אנשים, הסכנה של הדבר הזה אין לו שני. אז אומרת הגמרא, אדם שיושן לבד בלילה, אדם שיושן לבד בלילה, יכול חס ושלום לחוז אותו המזיק הזה לילית. וכן כתוב בצהרת רבי אלעזר הגדול, זה מיוחס לרבי אלעזר בן הורקנוס, התלמיד של רבי יוחנן בן זכאי, בני, אל תהיה ישן יחידי בלילה בשום בית, כי בדברים אלו לילית מזומנת להזיק, וכיוון שאוחזת לאדם או לתינוק, מוציאתו מן העולם. כך רבי אלעזר הגדול, רבי אלעזר בן הורקנוס, התלמיד של רבי יוחנן בן זכאי, כך אמר, אדם שיושן לבד בלילה, לילית יכולה לתפוס אותו, וחס ושלום, אם זה איש, אם זה ילד, אם זה משהו, יכולה להוציא אותו מהעולם. עכשיו, זה לא דמיונות, זה גמרא, זה רבי אלעזר בן הורקנוס, זה דברים של תנאים וקדושים, שתנאים וקדושים אמרו את זה. אפילו שהגמרא לא הובאה להלכה בשולחן ערוך, הגמרא הזאת לא הובאה בהלכה לשולחן ערוך. שולחן ערוך לא מביא את זה להלכה. מכל מקום מצינו לגדולי הפוסקים שהעתיקו בחיבוריהם איסור זה להלכה. ככה מגן אברהם, אתמול דיברנו על המגן אברהם, המגן אברהם היה גם פוסק הלכה וגם היה מקובל בדברי רבנו ארי הקדוש, המגן אברהם היה אחד הפוסקים הגדולים שהבין וידע כל תג ותג. המגן אברהם אומר, שביל להלכה וכן הובא בשולחן הרב בעל התניא וכן בספר משנה ברורה, הביאו את הדבר הזה להיזהר מזה. עכשיו, מה הגדר של הדבר הזה? כמה הגדר של הדבר הזה שאדם לא ישן יחידי, ומה זה נקרא יחידי, ואיך זה נקרא יחידי, ומה כל הדינים של היחידי? והנה, כתוב במהר"ל, בזה הלשון, וכל אדם ייזהר בעצמו שלא ילין יחידי בלילה, בחדר, וכן הובא היה רגיל ללון נער אחד בחדר משכבו עד כאן. המגן אברהם ציין בדבר המהר"ל, דהיינו יחידי בחדר. אנחנו זוכרים, הסבא שלנו, בבא מאיר, רבי מאיר אבוחצירא, היה מקפיד, שגם אם הוא היה יושן לבד בחדר, היה משאיר איזו מנורה קטנה דלוקה. היום היה משאיר מנורה קטנה דלוקה, היה משאיר משהו דלוק. היום היה דבר זה אפילו משהו קטן שיהיה דלוק. וכך כתוב במשנה ברורה, הוא היה בשער הציון, לפי הישן בחדו יחידי, אף שבבית יש אנשים, צריך להיזהר שלא יהיה נעול רק פתח לבית, והעולם נהגו להקל בזה. המשנה ברורה מביא בשער הציון, שגם אם אדם ישן יחידי בחדר, העיקר הדלת של הבית תהיה נעולה, החדר שלו לא יהיה נעול. משנה ברורה, רבי משנה ברורה בשער הציון, אומר את הדבר הזה שאדם צריך להקפיד בזה, גם אם הוא ישן יחידי בחדר, את החדר שלך אל תנעל, את הבית תנעל, ככה אומר משנה ברורה. מישהו צדיקים רוצה לומר דבר? רבי שמעון צדיק? בבית מלון, כשאדם הולך, מה יעשה באופן כזה? רק לסמוך על האור? האם ספרים יכולים לעזור? רבי שמעון, נסכם שאנשים לא יפחדו. נסכם את הדבר. אדם שיושן בבית, והוא גר לבד בבית, זה העולם וזה המציאות. ידוע שבית שריק, יש גמרא מסכת בבא בתרא בחזקת הבתים, שבן אדם... שיש דין שנקרא בתורה, זה נהנה וזה לא חסר. אני נהניתי, ואתה לא הפסדת, אז אני יכול לטעון, אתה לא יכול לבוא אליי בשום טענה, כי אני נהניתי ואתה לא הפסדת. זה נהנה וזה לא חסר. אז הגמרא אומרת, אדם שיש לו בית ריק, ומישהו פלש לבית, וגר שם, שנה, חודש, חודשיים, ולא שילם. ואחרי שעבר תקופה, אדם בא ותובע אותו בדין, תשלם לי על השכירות שלא שילמת. אז אדם אומר לו, אני נהניתי ואתה לא חסר. למה? כי יש גמרא מסכת בבא בתרא שאומרת שיש שד שקוראים לו שיעה, ששיעה יוקדשה, שמתי שיש בית ריק, אותו שד נכנס לבית, ושיעה יוקדשה. ועכשיו אני גרתי בבית, הצלתי את הבית שלך, שאותו רוח רע לא תיכנס. אז אתה נהנית בזה שאני גרתי, ואני נהניתי שגרתי, זה נהנה וזה לא חסר. והגמרא דנה בדין הזה אם כן או לא. הגמרא אומרת, האם יש את זה היום, אין את זה היום, מה זה היום, איך זה היום, בכל אופן היום. אדם גם שגר לבד בבית, תדיק מנורה קטנה, תדיק נר קטן. היום אין את הדבר הזה שפעם היה בגמרא שאנשים מדברים מחוץ לעיר. לכן גם הגמרא אומרת שבן אדם שהולך להתפלל, אסור להתפלל ולצאת ולשאיר מישהו בתפילה בחוץ. שם לא יהיה מי שילווה אותו ויקרה לו אסון בדרך. אדם שגר בבית, יושן לבד בבית, תשאיר נר דלוק, יש לך ברוך השם מזוזה, שומר דלתות ישראל, הקדוש ברוך הוא שומר כל אחד מעם ישראל. אתה סביב תורה, סביב מצוות. אתה סביב דברים קדושים, יש מנורה, יש משהו דלוק בבית,
אדם לא יפחד. בוא נקצר, זה להלכה למסקנה. את הפלפולים לפני נפלפל עכשיו. אבל למסקנה מראש, אדם לא יתכנס בור של דמיונות. אתה יושן, יש לך נר דלוק, מנורה דלוקה בבית, מזוזה, דברים של קדושה, תפילין. מסופר על הנועם מלימלך, רבי הנועם מלימלך, שהיה קודש קודשים. מתי ששמו אותו להיות אחרי המגיד ממזריץ', אז החסידים היו סביבו, הוא נכנס לישון צהריים. מתי שהוא נכנס לישון צהריים, החסידים התחילו לפקוט, לומר, המגיד הגדול ממזריץ', אף פעם לא ישן צהריים, איך הנועם מלימלך יושן. אז רבי זוש אמר להם, גם אם הוא יושן, הוא לא בדיוק יושן. הוא אמר להם, אתם רוצים לראות? הוא הלך למזוזה, שם את היד על המזוזה, הנועם מלימלך קף רץ מהמיטה. אמרו לו, מה? אמר, גם אם אני יושן, המוח שלי קשור לשיליתי השם לנגדי תמיד למזוזה. אז היה מחסום, התעוררתי. אז אדם שיש לו בבית מזוזה, ויש לו בבית תפילין, ויש לו בבית ספרים קדושים, והוא עסוק בתורה, ועסוק בקדושה, ועסוק בטוב, אז טוב, אז גם אם הוא יושן לבד, וזה המציאות עכשיו שהוא יושן לבד, מדליק אור, אין לו מה לפחד מכלום. עכשיו את הפלפולים נמשיך, אבל זה יסוד השורה האחרונה של הדברים. רבי מאיר צדיק. אולי אפשר לגבוד הרב לומר שמלון זה בית אחד, ואת מחולק לחדרים. לא ממש לבית. גבוד הרב, מה ההיגיון בזה שהכוח הזה לא בא עם כמה אנשים ישנים? הרי הם ישנים, ואז משנה אם יש 100 איש או בן אדם אחד לבד. גם אדם שיושן הוא ניקה שלו עוד תפיסה, כמו הגמרא שאומרת, אדם שנכנס לישון ושמו לידו כלי יקר, והוא בתוך השינה נתן מכה ושבר אותו. אז אם כלי היקר היה לידו לפני שהוא נרדם, הוא חייב על הכלי, הוא לא פטור. כי מתי שנכנסת לישון המוח שלך, על הכלי הזה תיזהר, אל תוזיז את היד לא לשבור אותו. אבל אם נרדמת ומישהו שם כלי והוזזת את היד ושברת אותו, אז מה אומרת שאתה חייב? אם ראית אותו לפני השינה, אתה חייב, אם לא ראית, אתה פטור. כי גם אם בן אדם יושן, הנפש שלו עוד ערה, הוא עוד מרגיש. הוא לא יושן והוא מת והוא לא נמצא פה, אלא גם אם הוא יושן, הנפש שלו עוד מרגישה מה קורה. אז גם אדם, אם אנשים יושנים בבית, יושנים, כן, יושנים, אבל השינה זה לא מוות שאדם מת, אדם עוד חי, אדם עוד נמצא, אדם עוד קיים. הנשמה שלו עוד קיימת, אדם מרגיש. גם השינה זה דבר בשלבים, יש אנשים שצריך לדעת. אדם צריך לישון, כמה, 6-8 שעות בלילה אדם צריך לישון. בתוך השינה יש שעתיים שהם מביאים את האדם להיות שבע בשינה. והשעתיים האלה זזות ב-24 שעות של האדם. ובחיים שלו. לפעמים אתה יושן 10 שעות, אתה קם עייף. למה? כי לא היה לך את השעתיים העיקריות האלה בתוך השינה. הם באים לך בצהריים. השעתיים האלה הם גמרים את הגמירות דעת של השינה שלך בלילה. אז גם שינה זה כמו אדם שמטוס מריא לאט לאט עד הגובה המרבי, אתה יכול לישון לילה שלם על גובה נמוך, ואז אדם, השינה שלו מדבר בתוך השינה, הוא נמצא בתוך, מתווכח עם אנשים בתוך השינה, הוא נמצא בדיאלוג עם אנשים, כי הוא לא, השינה שלו לא הגיע לנקודה האמיתית של השינה. וצדיקים גדולים השיגו השגות עצומות בשינה. רבנו אריה הקדוש אומר, מה שהשיג בלימוד בחיים לא השיג בלימוד בשינה. ובשימון צדיק, הרב דיבר כמה פעמים על דוד המלך, שדוד המלך היה שישן שנת הסוס וכינור מעל מיטתו, רוח צפונית מהירה אותו. דוד המלך היה ישן פחות מ-20 דקות בלילה. יש גמרא שאומרת שדוד חי מ-40 שנה. אז שם הוא מ-40 שנה. הרי דוד המלך קיבל את החיים שלו מתנה מאדם הראשון. אדם הראשון, יצחק, מחלוקת ממי קיבל את השנים. כמו שכתוב, דוד המלך אומר בתהילים, אל תפתחו בין דיבים לבין אדם שאין לו תשועה. ומה זה אל תפתחו בין דיבים בבן אדם שאין לו תשועה? מתי שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הקדוש ברוך הוא יראה לאדם הראשון את כל הדורות. והקדוש ברוך הוא יראה לו איזה תינוק בן 3 חודשים, נפל, עתיד, 3 חודשים למות. אמר דוד, האדם הראשון, הקדוש ברוך הוא, תראה לי אם הילד הזה יחיה, לאיפה הוא יגיע? יראה לו הקדוש ברוך הוא, דוד המלך. אמר האדם הראשון, הקדוש ברוך הוא, יש מתנות בשמיים? אמר לו הקדוש ברוך הוא, כן. אמר לו, אני יכול כמה שנים כתבת לי לחיות? הקדוש ברוך הוא אמר לו, 1,000 שנה. אחרי חטא אדם הראשון, כי 1,000 שנה בעיניך, 1,000 שנים השם נתן אדם הראשון. אדם הראשון אמר לקדוש ברוך הוא, אני יכול לתת לדוד המלך מתנה? כן. מה 70 שנה מהחיים? עשו שטר, אדם הראשון כתב שטר, נותן 70 שנה מתנה לדוד המלך מהחיים. מתי שהגיע 930 שנה של אדם הראשון? ראה שעומד למות. הוא אמר, יש לי עוד 70 שנה.
אמרו לה, נתת את זה בדוד המלך. ואז דוד המלך אומר, אל תפתחו בנדיבים בבן, גם אדם הראשון חזר בו מהבטחה. והבאנו את המדרש שאומר שלעתיד לבוא שהמשיח יבוא, קדוש ברוך הוא עתיד לעשות סעודה גדולה, וכל הצדיקים ישבו שם, והקדוש ברוך הוא ייקח כוס קידוש, ויגיד לאברהם אבינו, אברהם אהובי, תעשה קידוש. אברהם אבינו יגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול. ישאל אותו הקדוש ברוך הוא, למה אתה לא יכול? יאמר אברהם אבינו, כי הבן שלי היה רשע ישמעאל. הקדוש ברוך הוא יעביר את הכוס קידוש ליצחק. יצחק יגיד, גם אני לא יכול. יאמר הקדוש ברוך הוא, למה? הוא יגיד, בגלל שהבן שלי היה רשע עשיו. יעביר הקדוש ברוך הוא את הכוס לשלישי ליעקב, יגיד לו, תעשה קידוש. יעקב יגיד, אני לא יכול, כי התחתנתי עם שתי אחיות, ואסור על פי התורה שתי אחיות. יעביר הקדוש ברוך הוא את הכוס קידוש למשה רבנו. משה רבנו יגיד, אני לא יכול, כי לא זכיתי להיקבר בארץ ישראל. ככה שבע רואים, עד שהכוס קידוש יגיע לדוד המלך, ודוד המלך ירים את הכוס ויאמר, כוס ישורות עשיו, שם השם יקרא, הוא יעשה קידוש. אז נשאלת השאלה, איפה הענווה של דוד? הרי דוד המלך אומר, ואנוכי תולעת ולא איש, חרפת אדם. דוד המלך היה ענב, כותב על עצמו, אני תולעת ולא איש, חרפת אדם. איך פתאום יש לו אומץ לקחת את הכוס קידוש מול אברהם אבינו, מול יצחק, מול יעקב, מול משה, להגיד אני אעשה קידוש. אלא דוד המלך ידע שהוא התמצית של אדם הראשון. הוא קם הגבר, הוא קם על דבריו, דוד המלך, הוא הקים תשובה בעולם. התשובה של אדם יחידי שחטא ועשה תשובה זה דוד המלך. והכיסא של הקדוש ברוך הוא יש בו ארבע רגליים. אברהם, חסד, יצחק, דין, יעקב תפארת, ודוד המלך זה רגל רביעית, ויודו שלמה. מתי תהיה שלמה? כל יהודי שעושה תשובה, הוא מחזק את הרגל הרביעית של התשובה של כיסא הכבוד. אז כל הכוח של דוד המלך זה כוח אחר ולא מובן, וכמה שאנחנו יותר מתחברים, דוד, יש שלוש כוחות עצומים בעם ישראל. יעקב אבינו, הגמרא אומרת, מה זרעו בחיים, אף הוא בחיים? משה רבנו זכרו תורת משה עבדי, ודוד המלך, דוד מלך ישראל חי וקיים. אלה שלושה דברים חזקים נעוצים בעם ישראל, נצח ישראל לא יחזב, אלה שלושה צדיקים שנעוצים בעם ישראל, שכל הדברים שלהם הם דברים בלי התחלה ובלי סוף. ואין מחשבה תפיסה בכלל בשלוש צדיקים האלה. יש שבע רואים, אברהם, יצחק, משה, דוד, יוסף, אבל השלושה אנשים האלה הם היו נצחיים בעם ישראל. ודוד המלך היה נצחי, הכוח של דוד המלך זה כוח נצחי. הכוח של משה רבנו זה התורה, זה נצחי. הכוח של יעקב אבינו, השבטייה, העדות לישראל, השבטים הקדושים, זה נצחי. בשמעון הצדיק. אז דוד המלך היה לו כינור מעל מיטתו. והרב הביא את המדרש שבתורתו של רבי מאיר היה כתוב כותנות אור עם א' ולא כותנות אור. ודוד המלך בא לתקן את העניין של אדם הראשון. אז רציתי לומר, למה דווקא רוח צפונית נכנסה בכינור של דוד המלך? כי מצפון תיפתח הרע, וכל דבר רע מתחיל מצפון. וכבכל מהרע, דוד המלך, זה היה מעורר אותו לתורה לנצח את הרע בתורה. מהרע, דוד המלך היה לוקח את הריבה לאדם בעיה. או שתיכנס עם הבעיה ותדרדר ותיפול, או שתהפוך את הבעיה לעשות אותה טוב. ככה כתוב בתורה, איזה הוא גיבור? לא כתוב ההורג את יצרו, הכובש, אתה כובש אותו ולוקח את הרע להיות חלק ממך לעשות ממנו טוב. לא כתוב איזה הוא גיבור ההורג את יצרו, איזה הוא גיבור הכובש את יצרו. ובן אדם שמרגיש שיצר הרע נכנס בו פה, בלשון הרע, בלב, במחשבות, בדברים, צריך לדעת שזה יצר הרע שמוביל אותו לאבדון. והקדוש ברוך הוא מכניס אותו בקט של הערב רב. הוא צריך מהר להתעורר, לקחת את הרע ולעשות אותה, לדעת שהוא יכול להיות עכשיו באיזשהו משהו של חורבן של עם ישראל, יכול להיות משהו של בנייה של עם ישראל. לקחת את הרע, להכניע את הרע. ידעו צדיקים, כתוב בספרים של הקבלה. כל בן אדם שכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. כמו שעובד עבודה זרה. כל מי שכועס מאבד, כל פעם שבא לך עצבים מכעוס, ידע לך אותו רגע עמד, הסתדר לך פרנסה, כעסת, איבדת את הפרנסה. כל הכועס מאבד כל מיני, כל הפרנסה, כל הדברים. כל פעם שעולה לך כעס לכעוס, עמדת לאבד את הפרנסה. אז תיקח את השטן, את היצר הרע, תהפוך אותו לדברים טובים. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו, תכבוש את היצר הרע.
תדע שהצרה לוקח אותך לרע, תהפוך אותו לטוב, תשנה אותו, תהפוך אותו, תדבק בתורה, תדבק במצוות, תדבק בטוב, תהפוך אותו לטוב. אמרנו לפני שבועיים, שאדם צריך לדעת, תמיד אנחנו חושבים שחור לבן, ימין שמאל, כל דבר והיפוכו, יש לנו דבר והיפוכו. אז אנחנו תמיד חושבים, אהבה, אדם שאוהב משהו, מה ההפך של אהבה? שנאה. לא. אהבה ושנאה היא אותה משפחה. אתה אוהב היום אדם, מחר אתה שונא אותו, מחר אתה אוהב אותו. מה ההפך של אהבה ושנאה? פחד. אם אתה פוחד מאדם, לעולם לא תאהב אותו. אם אתה פוחד מאדם, לעולם לא תשנא אותו. ההפך של אהבה ושנאה זה פחד. זה ההפך של זה, זה לא אהבה, שנאה, לא. אהבה ושנאה זה אותו גלגל, היום אתה אוהב, מחר אתה שונא, עוד דקה אתה שונא, עוד דקה אתה אוהב, זה אותו משפחה. ההפך של אהבה והשנאה זה פחד, כי אם אתה פוחד לעולם לא תשנא, אם אתה פוחד לעולם לא תאהב. אי אפשר לפחד ולאהוב. רבי מאיר צדיק. כבוד הרב, יש לנו ציווי לירה מהשם? ולא... יש הבדל בין יירה לפחד. יירה, אנחנו מיראים מהשם. זה יראה, אנחנו מערבבים את המילים, אנחנו לא יודעים כל דבר את המילה. אנשים מדברים, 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 אנחנו לא יודעים גם מה מדברים. אדם צריך לסדר את החיים שלו במגירות טוב, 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 כל דבר במקום, לא להרבב מילים. יראה, פחד, כך, אנחנו חושבים הכל אותו דבר, לא, כל דבר יש לו את המקום שלו. זה שכל החיים נהיו בערך, לבערך אין ערך. אין בערך, בחיים יש דברים בדיוק. כמו שהגמרא אומרת במגילה, שיש פחד שמביא את האישה על ידי וסת דם, ויש פחד שמצמית, כמו שכבוד הרב אומר. זאת אומרת, יש טסטים... משתק. יש פחד שפחדו בציון חטאים, אדם שעשה עבירות הוא פוחד, ויש פחד אשר אדם מפחד תמיד, איזה תמור עזרה, אתה תיגע באש, אתה גיבור, כן, אתה גיבור, אבל אתה משוגע. אז אתה אמיץ, אבל אתה משוגע. יש דברים שאתה לא צריך פחד בכדי לעשות אותם, לגרום לעצמך להתאבד. לא, הפחד צריך להיות תמור, הזרה תזוז. פחד שמשתק הוא לא פחד טוב. אז הרב רציתי לשאול אם אפשר. הרב הביא הרבה פעמים את רבי אברהם אזולאי חסד לאברהם, שאיך עושים עין הרע לבן אדם שמפרידים אותו מהקדוש ברוך הוא, מנתקים אותו מהשם. אומרים איך הוא הצליח. אנשים, רבי שמעון, אנשים זה בני שכר, חסד לאברהם זה פחד, פחד ואימה. אדם יכול לשבת לעשות לעצמו עין הרע, אישה יכולה לעשות לילדים שלה, משפחה יכולים לעשות עין הרע אחד לשני. איך? ברגע שאדם אומר, כמה אני חכם, כמה אני עשיר, כמה ילד שלי יפה, כמה המשפחה שלי טובה, אדם עשה לעצמו עין הרע. ברגע שאדם מסתכל על אדם ואומר, תראו כמה יש לו, איך הוא עשה, מה הוא עשה, הוא עשה לו עין הרע. איך לא עושים עין הרע? אדם אומר, כמה השם נתן לי ברכה זה של השם. כמה הילד שלי חכם, זה הקדוש ברוך הוא. כמה פלוני הצליח, השם עזר לו. ברגע שאתה לוקח את ההצלחה ומייחס אותה לאדם, פתחת את העין הרע לאותו אדם. וידוע שיש רבי חנן וסרמן בקובץ שיעורים ששואל, האם אפשר לתבוע בדין תורה אדם שעשה עין הרע לשני? אדם שעשה עין הרע לשני, אם אני יכול לתבוע אותו לדין תורה? כמו שאמרנו, ציפורניים, חזרנו על זה הרבה פעמים, אדם שעוזר ציפורניים ונופלים על הרצפה, ואישה בהיריון עוברת את זה, כתוב שהיא יכולה להפיל. או זה עושה מחלוקת בבית. עושה ריב בבית. אסור לציפורניים שחותכים, אם על הרצפה מישהו דורך על ציפורים, או אישה בהיריון נופלת, או עושה מחלוקת. אז הוא שואל הקובץ שיעורים, אדם שגזר ציפורניים אישה בהיריון עברה על זה, והפילה, האם יכול לתבוע בדין תורה? כמו שהגמרא אומרת, אם אדם נתן מכות לשני, נתן אישה הרב מכה והפילה את הבטן, כמה משלמים? הגמרא, כן. כמה משלמים הגמרא אומרת? 30. איך הגמרא דנה כמה אדם חתך לשני את היד, כמה היד שווה? בן אדם הלך, לקח סכין, חתך לשני את היד. עכשיו מדברים לא בית משפט שלנו. תורה, מה הגמרא אומרת? כמה עולה יד? כמה עולה רגל? אז הגמרא אומרת, הולכים לשוק העבדים, כמה עולה עבד עם שתי ידיים? 1,000 שקל. כמה עולה עבד עם יד אחת? 800 שקל. אתה חייב לו 200 שקל. זה שכלי קר, אבל כלפי הקדוש ברוך הוא אין איזה גבול. הרב הביא לפני חודש, חודש וחצי, את השאלה בשולחן, אם אדם יש לו שתי עגלים ששווים $1,000,000. בן איש חי. בן איש חי שואל שאלה מפחידה. הבן איש חי שואל רבנו, בן איש חי שהקודש קודשים. אדם שמוכר תכשיטים,
ויש לו שתי הגילים, ושתי הגילים עולים מיליון דולר. ועכשיו נתן לסוחר שילקור את זה. והסוחר הביא הגיל אחד. הוא אומר לו, טוב, אם אתה הגיל, הגיל אחד כמה עולה? אולי 20-30 אלף דולר, 50. מתי שזה שתיים, אותו דבר זה עולה מיליון. אז הוא יגיד לו, אני אשלם לך הגיל 30. אבל הוא טוען לו, לא, מתי שזה ביחד זה יקר. את הערך של זה איבדת לי. זה בן איש חי, ברב פעמים, בכמה מקומות. בימי צדיק. איך אפשר בכלל לחשוב לדבור אדם על העין הרע? אין לי הוכחה שהוא מוריד, זה כמעין הרע. לכן זה בדיני שמיים. בדיני שמיים. אדם שפגע בשני בעין הרע, בכיתוגים, בלשון הרע, ואדם שסתם הולך ואומר על כך וכך, ופונה לשני עוול, ועושה לשני עוול. תדעו שהמשפט של אלוקים הוא יותר קשה של משפט של בשר ודם. המשפט שאתה פתוח עם כיתוגים בשמיים הוא מסוכן מאוד מאוד מאוד. וגם אם אתה חושב שהתחמקת היום ומחר עושה עושר ולא במשפט, גם הרווחת מיליארד ולא במשפט, בחצי ימיו יעזבנו וגם הוא יהיה נבל. אתה, אין בעולם הזה מנצחים פה, שם. בעולם הזה יש הקדוש ברוך הוא שמחכה לך בכל מקום על כל טעות שעשית. ועד שיעיד עליו יודע תעלומות שעשה תשובה בליבו, התשובה לא מספיקה, אתה יכול להגיד בפה עשיתי תשובה. יש פחד, פחד גדול, יש זוהר הקדוש, בלילה למדנו זה פחד תאמה. הזוהר הקדוש אומר שמי שפגע בברית הקודש, אין לו מחילה. זוהר במקום אחד אומר, מי שפגע בברית, אין לזה מחילה. ככה כתוב מקום אחד רבי שמעון אומר. מקום שני אמר, עד שעשה תשובה מעומק הלב, יש לו מחילה. אז הסתירה ברבי שמעון בר יוחאי. מקום אחד אומר, אין מחילה לעולם. מקום שני רבי שמעון אומר, יש מחילה. אז יש על זה הרבה מהמפרשים, מהקדושים שמתרצים ואומרים, שאיזה מחילה יש על זה, יש על זה ישמח משה, פחד ואימה, משה טטלבוים, פחד ואימה. הישמח משה אומר, איזה מחילה יש על אדם הרין סתירה בזוהר, הקדוש פה הזוהר אומר כך ופה הזוהר אומר כך. אז איך אפשר להבין? אומר הזוהר הקדוש שתשובה של יחיד לא מספיקה. אני יודעת, היסוד רק תשובה של רבים. וממשיך, אשמח משה ואומר, תשובה של עירה לא מספיקה גם הברית, רק תשובה של אהבה. שאז דונות נעשים כזכויות, זה נהיה כזכות. כך אומר אשמח משה. שאז דונות נעשים כזכויות. לכן אשמח משה אומר, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, אלה המשפטים זה רבים, כי תקנה עבד עברי יחיד. אז זה למה מתחיל ברבים ומסיים ביחיד. הוא אומר, עבירה של יחיד רק ברבים עושים תשובה. ישמח משה פחד, ישמח משה היה קדוש עליון. ודרב, אתמול אמר בשיעור שיש לנו, אתמול או השבוע שעבר, בסטנג'לס, שיש מחלוקת בין גמרא לבין הזוהר, הולכים כמו הגמרא. מצד שני, הגמרא בבבא מציעא נמחת אומרת, שלכל יש תשובה, גם לחטא הזה של הפגם של העריות. מצד שני... אנחנו רואים צדיק, אפילו הגמרא אומרת, מי שעושה תשובה מאהבה, אז גם אכל ביום כיפור, זה נעשה לו כמו אכל שלמים. גם חסי שלום אכל בפסח, כל העבירות מאוד כזכויות. ולכן במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים עומדים. וגם בעבירה שקרובה לבשר, כמו תפילין, שזה על הבשר, או כמו ברית, שהרב דיבר על זה הרבה פעמים. אז לפי הגמרא שלנו, שזה חולק באגדה עם הזוהר, אפשר לעשות תשובה על זה? ודאי שיש על מידת היסוד תשובה, שבן אדם שעושה תשובה מאהבה, וכמו שהרמב״ם אומר, באותו אישה, באותו מקום, וכולי, עד שעיד עליו יודע תנומות, ואדם שעושה תשובה מהלב, ומתנתק בחיים שלו מכל השטויות. כי עצר הרם מנסה לשאוב אותו כל פעם, תדעו, המחשבות, אדם חושב 60,000 מחשבות ביום, בין במודע, בין בלא מודע, בין בשינה, בין ער, והבן אדם, לפעמים המחשבות הולכות לאט, ואז אדם נכנס כמו פקק של מכוניות בכביש, מכונית אחת נתקעת, אחריה נתקעים 100 מכוניות, ולפעמים המחשבות איטיות, ואז אדם נכנס לחרדות, לפחדים, לפעמים כך, אדם צריך לתת למחשבות שלו לזרום, להיות בריא בנפש, להיות עם הקדוש ברוך הוא בשמחה, להיות בדבקות והקדוש ברוך הוא, וכמה שאתה יותר מנסה להיכנס למחשבות, אתה מקלקל אותם, אתה הורס לעצמך את החיים. אדם חושב, אני ארוויח ככה, אני אעשה ככה, רבות מחשבות בלב איש, ועצת השם יתקום. אין אדם נוגע לחברו, אפילו כמלוא נימה. אף אחד יכול לקחת לשני אפילו שערה. וזה מה שבן עזאי היה אומר, בשמך יקרירוך, בכיסך ישובוך, הבן שלך יתנו לך. אתה יושב בכיסא פה, כי נכתב עליך פה לשבת. אתה לא יכול להגיד למה אני בסוף, כי השם כתב עליך להיות בסוף.
אתה לא יכול להגיד למה קוראים לי ככה ולא ככה. אתה לא יכול להגיד פלוני לקח לי את העבודה, כלום. הקדוש ברוך הוא נותן לך את הכסף, את המקום, איפה לשבת, מה יהיה לך, איך יהיה לך, הכל. כל מה שאתה עושה זה חוסר אמונה. הכל מתחיל ונגמר בחוסר אמונה, ואין אדם נוגע במה ששייך לחברו כמלוא נימה. אדם לא יכול לקחת את החבר שלו, נקודה, שערה. דיברנו אתמול עם אחד מהבחורים על הדברים של כבוד מורנו הרב, לגבי 10 ניסיונות שכל יהודי חייב לעבור בחייו. והרב מחלק בין ניסיון קיומי לניסיון יומיומי. מצד שני, כבוד הרב אמר, מה זה ניסיון קיומי יכול להיות לבן אדם? לא אוהב את הצבע מסוים. יש איזה צבע מפריע לו, הרב אמר, זה גם יכול להיות ניסיון קיומי לבן אדם כרגע. איך ידע אדם מתי שזה באמת ניסיון קיומי שעברו לעבור אותו בדרכים של ניסיון קיומי? רבי אברהם, זה אנשים הרבה נמצאים פה שהם אוהבים אותנו 20-30 שנה, את הסבות שלנו, משפחת רבי, עם רבי חיים פינטו כבר, משפחת פינטו כבר 200 שנים, כן, 200 שנים. כן, צדיקים, 200 שנים. מהם שדרכנו באמריקה, תמיד היו איתנו, הנה, הקדוש ברוך הוא שם את הזמן הזה שנתקרב ונדבר ונהיה ביחד. וכולי. אבל בנפש אנחנו קשורים קשר מהשורש של הנשמה. אז תדעו, אחד היסודות שלנו בחיים, שכולם שותפים בו, הקרובים, הרחוקים, כל מי שהוא משוב הישראל היה, יהיה, כולנו איש אחד ובאהבה בנפש, אהבה עמוקה, עמוקה, עמוקה. תדעו, צדיקים, זה אחד היסודות העצומים שלנו בשוב הישראל, אחד היסודות של התורות שלנו, של דורי דורות. כל יהודי בחיים יעבור 10 תקופות שהכל סגור לו בחיים. כמו אברהם אבינו, 10 ניסיונות, כל יהודי יעבור בחיים 10 ניסיונות שהכל סגור לו, לא יעזור לו כלום. כמו שרואים בעקדת יצחק ואלוקים ניסה את אברהם, אלוקים, איפה שכתוב אלוקים זה מידת הדין. י' כבב כזה רחמים, השם. הקדוש ברוך הוא ניסה את אברהם אבינו וירא את השם מרחוק, הוא ראה את אלוקים מרחוק, רחוק, רחוק. הכל נראה קשה, בלתי אפשרי. כל יהודי עובר בחיים 10 ניסיונות שהכל סגור לו. תלך ימינה סגור, שמאלה סגור, ישר סגור, אחורה סגור. הכל אתה רואה היום ונורא. ואתה לא רואה סיכוי לצאת מזה. מתי שאתה מרגיש כך, תדע זה ניסיון קיומי. אין לך מה לעשות. כמה שתנסה לפתור את זה, תסבך את זה. יש לך דבר אחד, לעשות השתדלות שכלית ולפקוד השם תושיע אותי. זהו. כמה שתגדיל את זה, ואם אתה לא עובר ניסיון קיומי, תדע, החלון נשבר, תמיד הוא יישאר שבור. חלון שנשבר, כמה שתדביק אותו, הוא שבור. עכשיו, ניסיון קיומי יכול לקחת דקה, יכול לקחת שנה, ניסיון לך לך לקח לאברהם אבינו 60 וכמה שנים. זה ניסיון קיומי. וניסיון יומיומי, כל אדם יכול עובר, פה ניסיון, שם ניסיון, אלה לא ניסיונות כבדים ומהותים בחיים. עכשיו, מה זה ניסיון קיומי? יכול להיות אדם זבוב בשבילו, זה כל כך חמור שזה ניסיון קיומי. ניסיון קיומי זה לא איזה ספר שאומר, הנה, זה ניסיון קיומי, זה לא ניסיון קיומי, יש לנו איזה הוראות לניסיון הקיומי. אין. זה כל אדם בנפש שלו, מה הוא צריך להתמודד, איך צריך להתמודד. גם ברוחניות? ניסיון קיומי זה בהכל. עכשיו, מה שעשה דוד המלך, 10 ניסיונות, השם חתם 10 ניסיונות. דוד המלך בא לקדוש ברוך הוא ואמר לו, אני רוצה להרים את זה ל-11 ניסיון קיומי. דוד המלך אמר לקדוש ברוך הוא, עברתי 10, תתן לי עוד אחד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לא יכול לעמוד בזה. דוד אמר לקדוש ברוך הוא, נסה לי נא בזאת, תנסה אותי. הקדוש ברוך הוא אמר לו, מספיק, אתה תיכשל. הקדוש ברוך הוא, דוד לחץ, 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 שם אמר לו, תיקח. העמיד אותו הקדוש ברוך הוא בניסיון של אשתו שאוריה החיתי, מה שקרה עם דוד. ואז דוד התחיל לבכות לשם, השיבה לי ששון אישך, רוח נדיבה תשמחני. היה בוכה לשם, דוד המלך, וכל האומר, דוד חטא אינו אלא טועה, וכו' וכו' וכו'. למה כל כך דוד נלחם לעשות ניסיון, והשם לא נתן לו? כי אם דוד היה עובר ניסיון, אז הוא היה מחייב אותנו לא 10 ניסיונות, 11 ניסיונות, ואנחנו בקושי עם 10 עומדים. אז השם חסם את דוד, ייכשל, לא יעבור את זה, שלא נתחייב 11 ניסיונות קיומיים. וכל אדם, מה שאנחנו לומדים בשוב הישראל, את המבט מסעות, מה זה מבט מסעות? כל יהודי בחיים יעבור 42 תחנות. עסק, חיים פה, דירה, כמו עם ישראל במדבר, ועיסו ויחנו, ועיסו ויחנו. כל אדם בחיים יעבור 42 תחנות. לא משנה מה ואיך, העני, העשיר, הבינוני, כולם.
ואדם צריך לדעת, עכשיו עברת דירה, אדם בוכה, עברתי 30 דירות, מה אני מסכן, אדם בוכה, עברתי עסק, הלכתי לפה, לקחו אותי 42 תחנות, כל יהודי חייב לעבור בחיים. ואנחנו מחזיקים שכל הבעיות של האדם זה בינו לבין עצמו בשכל. אדם יוצר, אדם מתווכח עם עצמו, עונה, שואל, יוצר תדמיות בראש שלו, מפרק אותם, מחזיר אותם, הכל על פי הזרמים שיש לאדם בראש. הגמרא במגילה אומרת שדוד המלך הלך בדרך להרוג את נבל הכרמלי, אביגיל ראתה את זה ברוח הקודש. אביגיל הייתה אחת הנביאות, רבי אברהם, רבי שמעון צדיק, אתה תמיד ותיק שלי, תמיד מובהק. אנחנו תמיד אומרים, אנחנו זוכרים את רבי שמעון ילד בשובה ישראל, ילד. אנחנו אחד הדברים שהגאווה שלנו זה רבי שמעון סעדון. אנחנו, הדבר של אביגיל זה דבר פחד. אביגיל הייתה נשואה עם נבל הכרמלי, שנבל הכרמלי היה עשיר גדול והיה שונא דוד. צריך לדעת, כל אדם בעולם, עכשיו נביא לפה קדוש עליון. 70% יגידו קדוש, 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 30% יגידו אולי לא, אולי כן, אולי. זה בנפש של האדם. 70% יגידו קודש, 30% כן, לא, כי שורש נשמתם לא מאותו מקום של אותו אדם. מתי שדוד התחיל להיות דוד המלך, בא איזה אדם עשיר עצום, אמר לדוד, מה, כל יום בא לנו מישהו אחר ואומר שהוא גדול, שהוא מלך, שהוא צדיק, התחיל לזלזל בדוד. דוד היה לו את הקבוצה של החיילים שלו, 200 וכמה חיילים. נבל היה עשיר גדול. דוד אמר לו, תיתן לי לחיילים שלי אוכל, אני יש לי צבא, שאול עוד היה מלך, אבל דוד התחיל עם הברכה של שמואל הנביא, התחיל לעלות למעלה במלכות שלו. נבל אמר לו, מי אתה? כל יום יקום אדם ויגיד שהוא מלך? לא. דוד נשבע להרוג אותו. דוד הלך להרוג אותו, אשתו הייתה צדקת, אביגיל. היא לקחה מהר אוכל והלכה לדוד המלך. ומה אמר לדוד? היא אמרה לדוד, אמר לו שלא ילך זה לפוקה, היא רמזה לו שכביכול היא עתידה ליפול בחלקו. המילים. איך המילים? רבי מאיר מאיר המילים, מי יגיד את המילים? המילים מהנביא, מילים מפחידות, פחד לומר את זה, אחרי אנחנו רוצים מהנביא מילה במילה. זה הנביאה, הייתה אחת הנביאות של עם ישראל, אביגיל. ותדעו שאביגיל לקרוא לבת זה שם טוב. המילים רבי שמעון, כי זה דברים שפחד לומר את זה, הנביאים והקדושים. אביגיל, ותיפול על רגליו, מתי שדוד בא להרוג את בעלה, דוד בא בהפתעה להרוג אותו ולהרוג את כולם, כי דוד אומר, כל המורד במלכות בית דוד חייב מיתה, אדם שמורד במלכות בית דוד חייב מיתה, ודוד רצה לקום להרוג אותו, עומדת אביגיל ואומרת לדוד, שהיא בורחת לבעלה ומביאה לו אוכל להרגיע את דוד, ואומרת לדוד, וטיפול הרגליים, מפלט על הרגליים של דוד ואומרת לו. אתה אומר בי אדוני. אומרת לדוד בי אדוני. בי אני אדוני אהבון, ותדבר נא עמתך באוזניך, ושמע את דברי עמתך. אל נא ישים אדוני את ליבו אל איש הבליעל הזה על נבל. היא אומרת על בעלה, אל נא ישים אדוני דוד את ליבו על האיש הבליעל הזה על נבל על בעלה. כי כשמו כן הוא נבל שמו. כי כשמו, כך אומרת אביגיל שהיא נביאה, כשמו כך הוא נבל. שמו ונבלה עמו. שמו נבל ונבלה עמו, שנה לפשע עמתך, תסלח לעמה שלך, לשפחה שלך, כי עשה יעשה השם לאדוני בית נאמן. אומרים חז"ל, רמזנו, אנחנו עתידים להתחתן. יש את איש. אדם שמסתכל על יש את איש, השם שמו פוגע בילדים, משהו נקודש, איך דוד המלך, אישה צדיקה שהייתה מהנביאות, אומרת לדוד המלך, נקים בית נאמן, איך המילים? כי עשו יעשה השם לאדוני בית נאמן. רבותינו אומרים, רמזו לו, אנחנו עתידים להקים בית נאמן להתחתן. מי יכול להתחתן? זה נביאה, אביגיל אחת הנביאות של עם ישראל, דוד המלך. ויטיב השם לאדוני וזכרת את עמתך. ויטיב השם לאדוני וזכרת את עמתך. היא רומזת לו, תזכור אותי בעתיד. מה זה? לדוד מלך ישראל, דוד מלך ישראל. אביגיל, אחת מהנביאות של עם ישראל. וכבוד הרב, דוד אומר לה, ברוך טעמך וברוכה את אשר קיליתני היום יבוא בדמים.
שתי דמים, אחד שלא רצחתי את נבל, אחד שלא לקח אותה, רוצה אותה. כן, יש לנו צממות, הגמרא הזאת למדנו את עשרות פעמים, כתבנו את זה בספר, שלוש ספרים כתבנו, זה כל פעם פחד מחדש. דוד עונה לה, ברוך טעמך, ברוך טעמך, אשת איש, ברוך טעמך, וברוכה את, וברוכה את, אשר קיליתני היום הזה, אשר הצלת אותי היום הזה, מבוא בדמים, לשפוך דמים, שתי דמים. תרתי. מלמד שגילתה שוקה, והלך לאורה ג' פרסאות, ואמר לה, ישמעי לי. פחד. ואמרה לו, לא תהיה זאת לך לפוקה. פחד, פחד, זה פחד. אז תירצנו על זה פעם ואמרנו, יסוד עצום. מפחיד היסוד. אמרנו ככה, מיגל רצתה שדוד לא ירד בתבלה. ימה איך אני אציג אותו? נגיע. אז ימה לדוד, אנחנו עתידים להתחתן. ואז אם דוד היה הורג אותו, דוד היה אומר, אני נגוע בדבר, כי אני רוצה להתחתן איתה. לכן דוד ברח ולא עשה כלום. כי איך אפשר להבין את הנביא הזה? אנחנו לומדים את הנביא הזה ובוכים. איך אפשר להבין אותו? היא הכניסה לדוד כי בכל תדע, אני רואה ברוח הקודש שאנחנו עתידים להתחתן וכו' וכו'. דוד אמר, אם עכשיו אני הורג אותו, שמגיע לו למות על פי דין תורה, אז היא אמרה לי שאנחנו עתידים להתחתן. אז מה אני אעשה? אז אני נגוע בדבר. ואם מישהו נגוע בדבר, אסור לו לפסוק דין תורה. ברח משם דוד. וככה הצילה את בעלה. כי אם משהו אחר, איזה פירוש אפשר לומר על זה? הדברי תורה יהיו לרפואת הילד הצדיק. אריה יהודה בן הודיה. אנחנו רואים את התמונה שלו כל יום ובוכים. הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה בחיים. אמן. אנחנו כל יום את התמונה ששלחתם לנו רואים ובוכים. הקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה בחיים. ותדעו, זה פחד על אביגיל, זה פחד, היא הייתה אחת הנביאות הגדולות, הגדולות שיש בעם ישראל. לא קשור לזה, אמרנו, אביגיל זה שם טוב. רבי יעקב אבוחצירא אומר בפיתוחי חותם, ושתי המילדות, שפרה ופיה, שבועה, אומר רבי יעקב אבוחצירא, כל שם של אישה שנגמר בהי, היא אישה מוצלחת, פוריה, בעלה מצליח, יש לה ילדים וכו', כל הי, אישה ששמה נגמר בהי. אביגיל, זה לא היה, אבל כך אומר רבי יעקב, שם של אישה שיגמר בהי. לרב, רצינו לשאול, הבן שלי שאל אותנו, אבשלום, היה השם ישמור, עשה את הדברים הנוראים, אבא שלו דוד, העלה אותו, כבוד הרב דיבר על זה. בני, העלה אותו משם המדורי גיהנום. עכשיו, לא ראינו שהוא התפלל, רק אמר בני. באיזה כוח, מצד אחד, הבן מזכה אבא, פה רואים שאבא מזכה את הבן, וגם באיזה כוח הוא העלה אותו, בזה שהוא אמר לו בני, מה הוא התפלל עליו, מה הוא ביקש עליו? אז רבי שמעון, זה על פי היסוד, בשוב הישראל יש יסודות בתורה, שחוזרים עליהם הרבה מיסודות. על פי היסוד, רב נחמן בר יצחק, בגמרא ישבו וחלקו, למי יש חלק, לעולם, כל אחד אמרו על כל האנשים שהיו בתנ״ך, הלך ואמר שאול המלך, בן שנה שאול במוחו, הוא היה דעתו, כמו תינוק בן שנה שהוא מלוכלך, גם שאול המלך היה מלוכלך. הוא טען וחשב ששאול המלך היה פגום, אבל בן שנה שאול במוחו, שאול הוא היה מלוכלך כמו תינוק בן שנה שהבגנים שלו מלוכלכים. אחרים אמרו לו, בן שנה שאול במוחו, כמו תינוק בן שנה שמושום חטא, ככה היה שאול כמו תינוק בלי חטא. ישב בלילה אותו אמורה, חז הסיוטה בחלמה, התחיל לראות סיוטים בחלום. בהתחלה אמר, חלומות לשווא ידברו זה כלום. שוב חזר לישון, שוב סיוט בחלום. שוב אמר, חלומות לשווא ידברו, שום סיוט בחלום. קם ואמר, נהניתי, אני מבקש סליחה, מעצמות בן קיש, אני מבקש סליחה מהסבא של שאול המלך. אז הקשנו ואמרנו, אתה רוצה לבקש סליחה? אתה מבקש משאול, לא מהסבא שלו. מה אתה מבקש? נהניתי, אני מבקש סליחה מעצמות בן קיש, מעצמות של בן קיש. תבקש סליחה משאול. אז אפשר לפרש ולומר, שלוש שותפים באדם. יש באדם שלוש שותפים. הקדוש ברוך הוא נותן לאדם את העצמות. העצמות שלנו זה עצמות של פינטו, רבי חיים פינטו. בשר ודם של האימא, אבוחצירא. הנשמה, הקדוש ברוך הוא. שלוש שותפים. הקדוש ברוך הוא לוקח את החלק שלו, החלק של אבא ואמא מתפרקים.
שאול המלך זכה למלכות בזכות העצמות של סבא שלו בן קיש, שסבא שלו היה איש פשוט, אבל מה הוא היה עושה? תורם מנורות לבית כנסת, עורך ומדליק ברחובות נרות שאנשים שהולכים לא יפלו, יהיה להם אור לבית כנסת. בזכות זה זכה לנכד שאול המלך. אז מתי שהוא אמר, אני מבקש סליחה, אני מבקש מעצמות של הסבא, הוא לא ביקש משאול, מעצמות של שאול בן קיש. אז על פי זה אפשר לומר, מה שאתם צדיק, איך דוד הרים את הבן שלו, כי דוד טען, העצמות של הבן שלי זה העצמות שלי. לכן יוסף הצדיק, יעקב, יוסף אומר, ליעקב, העליתם את עצמותיי מזה, את העצמות שלי, הבנים שלי זה העצמות שלי, והעצמות של האדם זה חלק ממנו. לכן העליתם את עצמותיי מזה. רבי אריאל, תראו צדיק, כמה שעות מאתמול, תראו כאילו שישב, תראו כמה שם שמח, כמה הקדוש ברוך הוא שמח. שמשמור אתכם צדיק, את הנשמה טהורה. וכל משפחת רבי, זה משפחה שלנו, משפחה שלנו מדורי דורות. זה דם שלנו. והסבא, נשמתו תהיה צורה בצורה חיים, תנוח נפשו בגן עדן העליון. אמרנו לכם אתמול צדיקים, יש שתי צורות שאדם נפטר מעולם. כל בן אדם שיורד הנשמה שלו לעולם, רבי שמעון, אנחנו לא שותים עוד, לא מספיק. תודה רבה, צדיק. כל בן אדם שהנשמה שלו יורדת לעולם, הקדוש ברוך הוא נותן לו תאריך, כמו ששמים בפחית, פק תוקפו. מתי יחזיר את הנשמה? ומתי שמגיע סוף שמחזירים את הנשמה, חייב להחזיר את הנשמה. כל יום שאדם חי אחרי פק תוקפו, הוא סתם סובל. הפחד של האדם שבאמצע החיים יהיה עליו איזה כיתרוג, איזה עין הרע, איזה כללה, הוא ייפול באמצע. לכן הוא צדקה, הוא תשובה, הוא תפילה מעבירים בתורה גזרה, צדקה תציל ממוות, תפילה. אז אם יש באמצע החיים איזה משהו שיכול להפיל אותך עד המוות, תפילה, צדקה, תשובה, אתה חולף את זה. אבל הסבא שלכם, כל התפילות, הכל, הוא סיים את הזמן שלו בשמיים, כל רגע שהוא היה חי, היה לו איסורים. זה לא אדם שמת באמצע החיים, מישהו שהיה לו איזה כיתרוג, איזה כללה, איזה עבירה, לא. הוא מת גם אם בגיל לא כל כך זקן, צעיר. היום אנשים עד גיל 87 רק יוצאים לפנסיה. זה הגיל שהשם נתן לו, שם הסתיים, וצריך להתאבל את האבל שהתורה אומרת, אבל אין איזה כיף שאדם מת בחצי ימיו. הקדוש ברוך הוא סיים את הזמן שלו, ואם הוא ראה אישה צדקת, הקדוש ברוך הוא יאריך את הימים שלה, ילדים צדיקים, משפחה צדיקה, בשמיים בגן עדן, הוא יושב עם כל הצדיקים שמח, מרצח על הצו. זה לא אדם שבאמצע החיים פתאום נפל עליו איזה כללה או משהו, לא. אדם שביום שהוא נולד זה התאריך שהוא צריך להחזיר את הנשמה. אף אחד לא יודע מתי צריך להחזיר את הנשמה. זה 30, זה שנה, זה 50, זה 70. אדם לא יודע מתי צריך להחזיר את הנשמה. תודה רב. הרב דיבר הרבה פעמים ש-99% מתים מעין הרע. אדם שמרגיש שעושים לו עין הרע ויש עליו עין הרע, יושבת עליו עין הרע, מה הדרך הכי חזקה להוציא את העין הרע ממנו? מה הדרך היעילה ביותר? שיוכל להתמודד עם העין הרע הזו או להוציא אותה ממנו? קודם כל, מי ששומר את העיניים שלו, לא מטמא את העיניים, עין הרע לא פוגעת בו. יש את הפירוש יעשה ככה, יש את זאתר ורוטה בבמי, היום אומר בבא סאלי. כל פעם שבבא סאלי היה מקבל אנשים, הוא היה מרים את המפה, הוא ביד שלו. לוקח זאתר ורוטה, שם על השולחן ושם על זה את המפה. הוא היה אומר, הקף החיים אומר, שהזאתר בכיס מרחיק עין הרע. כי בכל, זה משהו שדוחה. אז יש כל מיני פסוקים, וגם אדם הוא קורא משל יחשב עין הרע, עין הרע, עין הרע. מן דלוך קפידו קפיד עלי. אבל תמיד אנו צריך להיזהר. יעקב אבינו אומר לשבטי, למה תתראו? אל תראו את עצמכם שיעשו לכם עין הרע. אפילו כתוב בשולחן ערוך. זה לא נפסק להלכה, אבל זה כתוב ששתי אחים לא יעלו אחד אחרי השני לספר תורה של עשו עין הרע. שאבא ובן לא יעלו אחד אחרי השני של עשו עין הרע. אדם צריך להיזהר לו למשוך אש על עצמו, לא למשוך עין הרע על עצמו. אתה אל תגרום שעשו לך עין הרע, אתה תתרחק, אתה גם תהיה טוב, עין ויבורך, תתנהג טוב עם כולם, תראה טוב לכולם, תהיה בלב, ברגע שבן אדם יש לו נקודה שחורה בלב אפילו על מישהו אחד, הוא כבר קרא לבעיות שיבואו. רען אחר כבר קראת על עצמך לבעיות.
מה אנחנו אומרים בראש השנה ביום כיפור? לעולם השם דברך ניצב בשמיים. אדם גם לא יקלל אף אחד. כי ברגע שאתה מוריד כללה, היא מסתובבת, אולי בסוף היא לא תפגע בזה, היא תפגע בך שאתה מקלל. לכן, כללות יישארו בשמיים, מריבות יישארו בשמיים. רק טוב, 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 יבוא טוב, יקבל טוב, מטוב לטוב. אין כמו התורה הקדושה. כן, צדיק. אתם צדיק. אל תחפשו אחורה, אתה צדיק. אתה מיוחד, מה? הרב שמישהו... הנה, אתה רואה? מה לך? יש לי את הרב שלי. רבנו. כן, צדיק. שאלה, יש הרבה אנשים שמוברים לבתים חדשים, וזה לא עלינו. איזה מי שאני מכיר אותו, הילד שלהם מת בגיל צעיר, בשינה שלו. האם זה... והאם היא בואה בדיכאון כרגע? האם מה? בדיכאון. כאילו היא כל הזמן בוכה, בוכה, בוכה. האם זה טוב שהם יעברו מהבית שדן נפטר שם? היא מאוד מתלבטים. ילד צדיק משום הישראל לפני, שנפטר לפני כמה זמן, היה יושב מתת קומותיים עם אחיו אברך. הילד נפטר, אז האח הגדול היה מזכיר לו את האח למעלה שהילד נפטר. מה נענה על כזאת שאלה? הדברים של רגש, משנה מקום, משנה מזל, להגיד כן, מי שנפטר או מישהו יעבור את הבית, אי אפשר. אבל כי בכל מה שאדם יכול, הרגשות שאדם יכול, מה שאדם יכול, ודאי כל דבר לנחם אמא בצער, מי שנפטר לו אבא, בן, אח, אי אפשר להסביר את זה. אתה לא יכול להסביר לעיוור מה זה אור, ואתה לא יכול להסביר לאדם שאין לו טעם מה זה שוקולד, אי אפשר להסביר לאנשים מה זה, דברים שהם לא יודעים. כאב של מישהו שנפטר זה כאב שאי אפשר לשקול אותו במילים, בדיבור, בהסבר. מה שיכול לתת שמחה וכוח לאדם זה חייב כל דבר. איך יכולה לטפל בכאב שלה? מה יכולה לעשות אישה? כבודו, זה שאלה כבדה מאוד ש... אנחנו לא יכולים לענות מי שיש לו כאב ויעשה כך וכך ויעבור הכאב. לא, זה משהו בנפש. אמרנו, שלשום ההגולה של רבי חיים פלאג'י, הוא אומר, אדם שבדיכאון, בעצבות, יאכל פירות אדומים. רבי חיים פלאג'י אומר, זה מוציא את האדם מעצבות ומדיכאון. לשבת, להגיד, תעשו כך וכך ותהיו שמחים, זה דבר לא פשוט. תורת השם תמימה, משיבת נפש, כמה שיותר תורה, כמה שיותר... לשבת, להגיד, הנה, כפתור, מדליקים את האור, נדלקנים, שמחים, מחבים את האור, נמצאים. דברים ארוכים, זה... מי יכול להתיימר להגיד לאנשים, הנה, ככה תעשו ולכם נחמה. וקל לדבר, קשה להתמודד. יעקב אבינו ששמע שיוסף מת, טרוף טורף יוסף חיה רעה, חלטו, כלום לא ניחם אותו בחיים. התאבל... 20 וכמה שנים רוח הקודש הלכה ממנו עד שזכה שיראות את הבן שלו חי. כלום, כלום לא ניחם אותו. מצד שני יש איזה צדיק קדוש שקבר 12 ילדים. וקדוש עליון וחיה 90 וכמה. וימין בקדוש ברוך הוא. אדם צריך בנפש שלו להיות חזק. מה השם צופן מחר מחרתיים לכל אחד? אף אחד לא יודע. לכן תמיד תהיה תמים, חזק עם אמונה וביטחון. אף אחד לא יודע מה יפגוש אותו מחר באיזה כביש הוא עובר. או מה ילד יום, שום אדם לא יודע. הקדוש ברוך הוא ברא את החיים שאנחנו לא יודעים מה יהיה מחר, לא יודעים מה יהיה עוד חצי שעה. אדם יודע עוד חצי שעה יפול על הבניין, אדם לא יודע. אדם יודע עוד רגע איזה בשורת איוב ישמע, לא יודע. לכן תמים, להתפלל, להיות דבק בשם, אדם לא יודע מה יהיה איתו עוד רגע. הגמרא אומרת, עולם יראה את האדם את עצמו כאילו נשאר לו עוד יום לחיות. לעולם יראה אדם את עצמו עם בגדים לבנים ושמן על החסר הראשו. כל תזוזה בראש ישפך שמן על הבגדים והבגד ירקם כתם. זה החיים. נגיד תשובה, איך יעשה שיעבור לכאב? זו תשובה גדולה, שאלה גדולה מכל תשובה שאפשר לענות. אמרנו אליעזר בן אנג'לה. נשמתו צורה בצורה חיים, תמח נפשו בגני עדני. זה התיימרות לנו תשובות על כאלה שאלות. כל תשובה היא קטנה ועד הגודל של השאלה. מה שכואב אדם, שאנשים מאחלים לה, שהוא מתסמים בסדר נכון. מה, כבודו, מה אנשים מדברים? לא, אבל זה כשכואב. 99% מהדיבורים זה כן, זה לא אח וריה ואין מקום. כל אחד משתלם ומספר סיפור ומספר אותו ל-100 אנשים. מישהו היה מדבר לשון הרע לזה צדיק. ונהיה לו אסונות גדולים.
הוא בא לצדיק, אמר לו, תסלח לי. צדיק אמר לו, קח את מדף, תכתוב כל מה שדיברת עליי. הוא אמר, זה מחברות לא יספיקו. אמר לו, תכתוב. כתב, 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 במה לכתוב. הרב אמר לו, קח את הנייר, תקוע את זה, חתיכות, חתיכות, חתיכות. הוא קרא. הרב אמר לו, לך לחלום, תזרוק את זה. הוא חשב שזה התיקון, זרק מהחלום. אמר לו, הרב, עכשיו רוץ, תאסוף את כל התיאורים. אמר, רוח, לקחה, איך אני אסוף? אמר לו, איך אני אסוף את הלשון הרע שדיברת עליי. לכן יש דבריו, רבניו, ניסת, שואל שאלה חזקה. הוא אומר, מי שדיבר לשון הרע על חברו? איך עכשיו אדם ישב, דיבר על חברו, כתב על חברו, פרסם על חברו, עשה על חברו, ואחר כך הוא, לכל שקר, זה לא נכון. איך הוא יכול לעשות תשובה? רבי יואל אומר, יסוד של כל בן אדם צריך לשים אותו בלב שלו. אומר רבי יואל, מתי שאדם שכתב, הוא דיבר, הוא אמר, עושה תשובה בלב, כל האנשים ששמעו את הלשון הרע לא מאמינים יותר ללשון הרע. זהו, זה נהיה כמו דבר לא אמיתי. אז אם אתה הלכת ודיברת לשון הרע, סיפרת, תדע שלשון הרע רודף אחרי האדם, ומתי שאתה מדבר על מישהו, באותו רגע מישהו במקום אחר בעולם יושב ומדבר עליך רע. אתה רוצה שידברו עליך רע? אחר כך אתה בוחר למה מדברים עליך רע? כי אתה דיברת על מישהו, באותו שנייה מישהו דיבר עליך באותו מקום רגיש, באותו דבר רגיש, דיבר עליך באותו רגע לשון הרע. אז מתי שאתה מתלונן, אתה תתלונן, כי אתה עשית את זה ראשון. ומתי השם סולח לך לשון הרע, תעשה תשובה, תבקש סליחה, תנקה את הלב, כל מי שדיברת לשון הרע, זה נמחק בלב שלהם. שמעו כמו שאומרים, זה לא נכון, זה לא מסתדר, זה לא יכול להיות, נמחק הלשון הרע. זה רבי יואל אומר. ובן יואל מסתמר אומר את זה, זה פחד עצום. זה תורות שרק רבי יואל לך נאמר אותם. בימי הצדיק, ויש אנשים שחושבים, ירוויחו כסף, יספרו, כל היום יהיה עסוקים במניפולציות, להגיד לזה ככה, לעשות ככה, לעשות ככה. נו, ומה? הרווחת פרוטה, ומה יצא לך? דמיינת שהרווחת. אחר כך הכל מסתובב עליך ואתה קורס. מה זה שווה? בימי הצדיק. יש סיפור על אחד האדמו"רים הגדולים לפני 50 שנה, 40 שנה. היה לו נכד שהוא אהב אותו אהבה עצומה. אהבה עצומה עצומה, והוא רצה שידוך בשבילו הכי טוב בעולם. והוא רצה איזו משפחה מאוד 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 מאוד. והשידוך נסגר, מישהו הלך למשפחה, דיבר לשון הרע. והם הודיעו לאותו אדמו"ר שלא רוצים את הנכד שלו. הוא היה בצער עצום. הוא היה צריך לנסוע לאוסטרליה, לאסוף כסף לישיבה, מרגע 100 שערים. אז הוא ביקש למטוס להביא איתו חפץ חיים. הוא למד את החפץ חיים 3 פעמים, והוא אמר, אני לא רוצה לשמוע מי דיבר לשון הרע עד שאני אחזור. אחרי שאני אחזור, תספרו לי. מתי שהוא חזר, הוא אמר, כבר אני גם לא רוצה לדעת מי דיבר. ולא חייב לדבר לשון הרע, להגיד פלוני גנב, פלוני שקרן, פלוני רמאי, לא. מה כתוב אצל יוסף? כי באפם הרגו איש. מה פירוש באפם? אתה לא צריך להגיד פלוני שקרן או רמאי. שואלים אותך, איך פלוני אתה יכול לעקב את האף? כבר הרגת את האיש. כי באפם הקמו את האף, הרגו איש. אולי בדבר אפשר להגיד ברמז, דוד המלך קם בלילה, חצות לילה, עם רוח צפונית. והגמרא בגידין אומרת שיש 4 רוחות, וימלא בנץ מעמידה עולם נחרב, רוח צפונית רומזת לליצנים, שמעמידים ליצנות, אומרים דברים של שקר. דוד המלך דווקא קם ברוח צפונית, כדי להכחיש את הכוח של ליצנים שמוציאים עליו, שדוד נחתה בשטיש, ורואה לו חלק לעולם בא וכו'. ככה הם ניסו, הרשעים, יש אנשים תמימים שהם כמו עדר, זה אמר, זה חוזר, וזה מספר, משעמם להם. משעמם להם. לנו יש סוף בחיים, מי שבא לומר, פלוני לא בסדר, אנחנו לא, אולי לא בסדר, קודם אתה לך מפה. ואותו אדם מאותו יום פסול אצלנו. קודם כל, מי הביא אותך שתספר את זה? סימן שאתה פגום. מי שאומר לך משהו על מישהו, קודם תדע שהוא לא בסדר. אחר כך זה שסיפר לו לא בסדר. קודם כל, אתה שסיפרת, אתה לא בסדר. אתה פגום. השני, אולי כן, אולי לא, אבל אתה פגום. רציתי לשאול, התורה אומרת שנדב ואביהו מתו מן העולם, כי... ותדעו צדיקים, כל אדם ישמור בבית שלו, אין לשון הרע, אין לשון הרע. בן אדם מתחיל להביא סיפורים לבית, היום נשבר הכוס, מחר ישבר הבקבוק, מחרתיים ישבר החלון, אחר כך יישרף כל הבית. לא לתת אחיזה של רע בבית להיות. לחתוך את הדברים עוד מהיסוד. לא סיפורים על אנשים, לא דיבורים, לא כלום, כי כל דיבור מביא אחר כך איתו את כל הבעיות. לחתוך את הדברים בהתחלה. מה רבי שמעון? לפני, כבוד הרב הביא לפני כמה חודשים את השולחן ערוך שאומר שאם אתה רוצה להתחתן עם משפחה,
תבדוק את המשפחה אם הם מדברים לשון הרע. אם יש בהם במשפחה לשון הרע, תתרחק מהם. זה בידוע שהייחוס הוא לא כשר. רצינו לשאול את כבוד הרב, התורה אומרת שדעת זקנים בעלי התוספות אומרים... סיפרו לנו שלפני שרבי יואל פגש את בבא סאלי, פגש אותו פעמיים, הוא שלח לשאול האם יש צניעות במשפחה של בבא סאלי ואם אין לשון הרע. רבי יואל זה מה ששלח לבדוק על בבא סאלי, הוא פגש אותו פעם בפריז ופעם בקבר של רבי שמעון בר יוחאי. אבל לפני שהוא פגש אותו, הוא אמר, תבדקו איך הצניעות ואם אין לשון הרע. פחד אדם מדבר, אומר, חוזר, מסובב, מה יצא לך? מה ייתן לך ומה יצא לך לך? מה לשון רמייה? שפות מדבר חנקלקות, לאדם מת, נותן את הדין בשמיים על כל מילה, על כל מילה יחזור בגלגול, על כל פרוטה יחזור בגלגול. אדם חושב, הוא ירוויח, יעשה מניפולציה פה, יסובב פה, יגיד פה, יעשה פה, מה ייתן לך? מה זה ייתן לך? מתי שאדם יושב אבל על הילדים שלו ומאבד ילדים, נרסים לו החיים, אחר כך אתה אומר, מה עשיתי, מה עשיתי, מה עשיתי. כן, צדיקים? צריך לשאול, בדרך, כתוב שנדב ואביהו, הילדים שלו, נדב ואביהו נפטרו מן העולם, על זה שאהרון, קודם כל נתן את השם הראשון על שם חמיב, נדב, ואחר כך שם שני, אביהו על שם אבא שלו, שהוא לא הקדים את כבוד האב. עכשיו, רצינו לשאול, כבוד הרב, היום יש את העניין של הסתמדקאות. ולפעמים האבא של ה... אני אומר, האבא של אבי הבן, הוא לא שומר שבת, לא שומר כשר, נשוי עם אלוהה לנו, עם גויה. עכשיו, הוא מאוד אומר, יש לי כבוד מאוד לאבא שלו, עזר לי כל החיים שלי, כל החיים הוא נתן לי. ואבא מאוד מצפה, וכביכול מתכנן כבר לשבת סמדק, אומר, איך אני אעשה את זה? מה אני אמור לעשות? רבי שמעון, זו שאלה שאמרנו רגישה, שלא נמנה תשובה בכל. אדם יגיד, זה חמי טוב, חמי לא טוב, תתחיל לשפוט, עשית מחלוקות במשפחה לא. צריכים הכל, דרכי הדרכי נועם, מיותיבותי השלום, זה שעוד את הרב בשקט, לעשות את הדברים בחוכמה. השבת תגיד כללים, זה אי אפשר לעונת את התורה, זה אי אפשר לתת לו סנדק, לא. כל יהודי, אדם לא יודע איך, אדם לא יודע מה, בחוכמה, בתמונה, ודאי שיש לזה הלכה. אבל לצעוק אותה בקול, זה לא חוכמה. כשם שמצווה להגיד דבר הנשמע, כך מצווה שלא אומר דבר שלא נשמע. יראו מה כתוב ביסוד ושורש העבודה, זה דבר עצום בשם מדרש. מעשה בחסיד אחד, שנפטר ונראה לתלמידיו בחלום, וראה התלמיד שהיה לו כתם במצחו, ושאל לו, מפני מה היה לך כך? והשיב לו, מפני שלא הייתי נזהר לקצוץ את הציפורניים בכל ערב שבת קודש. יסוד ושורש העבודה. הרב שלח הקלטה לפני כמה זמן שהילדים של האדם יהיו צדיקים, יקפיד לגזור ציפורניים כל יום שבת. ידעו כל ציפורן שעוברת את הבשר, המזיקים מעבר לבשר. ציפורן צריך להיות עד הבשר. אמרנו, אב נוח, היד הייתה דבוקה, ארבע אצבעות ויד ככה. מנוח נפתחו חמש אצבעות. עד שאדם הראשון חטא, כל הגוף היה ציפורניים. מתי שאדם הראשון חטא, נשאר רק פה. לכן אומרים, בורא מהוריה, אש כך במוצאי שבת. אני מאיר צדיק. לא, להזכיר את רבי יוחנן, ויש את העניין של השלקיש שביום פטירתו, הוא היה לרס דווי, והוא בכה שנשאר לו עוד ירק. לא מוזכר בגמרא שהוא בכה על זה שהוא צירק גיסו. אז זהו, בכה עכשיו על הירק, ועכשיו גם גיסך מקפיד עליך. תפקיע על זה, תעשה תשובה. כי זה היה מחלוקת של אידיאולוגיה של מחשבה. הוא בכה על מה שהוא עבד יותר מדי, הוא צריך ללמוד תורה באותו זמן. על האידיאולוגיה, על המחשבה, הוא לא בכה. הוא לא חשב שהוא טעה. הוא לא חשב שהוא טעה. אבל זה שהוא השאיר בחיים שלא עוד ארוחה יותר, ועומד להיפטר, אמר סתם, מבטתי $10 יותר בחיים. במקום זה הייתי לומד תורה. על זה הוא בחר. אפשר עוד שאלה כבודה? כן, צדיק. חזר אומרים, קרום זלות לבני אדם, דברים שהם זלזלים בהם, כבודה כתב בתהילים, למה מזלזלים? כי אדם לא נענה מיד על התפילה. למה הם כותבים חז"ל דברים ברומו של עולם, על התפילה, הכל ברומו של עולם, התפילין שאדם מניח בבוקר זה ברומו של עולם, הצדקה שהוא נותן זה ברומו של עולם. שיגידו שהם מזלזלים בהם, בלי רומו של עולם, הכל ברומו של עולם. כל מצווה שאני עושה ברומו של עולם, מחכה לעולם הבא. רבי מאיר נענה על זה בעזרת השם באריכות. רבי שמעון, כמה זמן היה שיעור? 59 אין לנו כוח צדיק. אם אוהבים אותך עם אהבה גדולה, השם ייתן ברכה, שמחה.
ויהיה בזה כשאנחנו נשמע את הסבא, מישהו יגיד קדיש, רבי חנינא בן עקשיא אומר את זה, ככה, זה כל סבא, ככה, בנתון מצוות שמר לחפץ.